יום הולדת, אז תודה אם אתם יכולים לעשות לי מזל טוב, אני מאוד אשמח, ואתם יכולים גם לעשות לייק, אם אני מגיעה ל100,000 עוקבים, אני אעשה סרטון עם כל האחים שלי וגם חבר שלי, אני אעשה כאן סרטון מושלם, אתם יכולים לעשות לייק. ואז אני יכולה לעשות איתכם רגע סרטון, בואו איתי. יש לי פה במקרה דבכים. מה נבחר? יש לי גם לעשות... יש לי כפפות, אוקיי, ניקח כפפות. יש לי בכפפות, אתם רואים? נשים את הכפפות. איי, זה קשה. יש לי גם פה אנג'ל, אז אם אתם רוצים את האנג'ל הזאת, מי שכתב את התגובה ויש לו 1,000 לייקים, הרבה לייקים, ויש לי גם את זה, מי ששם לי לייק מקבל כל אחד כזה, כל ילד מקבל כזה, רק מי ששם לי לייק ועושה אוקיי, פליז תעשו לי אוקיי. אוקיי, אז אני רוצה לעשות לכם בפעם הבאה סרטון מושלם, אז תיתנו לייק, אוהבת אתכם.